עכשיו אנחנו נכנסים לפעולה עצמה של אביב נעורים. בבקשה. הכוחות פעלו עצמאית, לא היה לנו קשר עם הכוח של המונוליטים. הכוחות עלו בנמל חיפה על הסטילים, היה ים לא נורא, אבל מי שלא מתורגל בזה קצת מרגיש לא נורא. כמובן זה היתרון שלנו, הימאים שנמצאים ישר במוד המתאים. לאנשי חיר לפעמים קצת קשה. הורידו אותנו מול ביירות, בחוף הדרומי של ביירות, מול בית מלון. והחבר'ה של סיירת מטכ"ל היו מכוסים עם בגדי ניילון כאלו מעל הבגדים, מכיוון שהבגדים היו בגדים אזרחיים לכל דבר. זה בגדים שקנינו בחנות של איווניר בזמנו, בדיזינגוף, כל אחד התאים לעצמו את החולצה. יש כאלו מהכוח שהלכו עם עוטף כזה מעליהם, ששם הסתירו את הנשק, וכל אחד היה נשק, את המיני אוזי, וכמובן את האקדח עם השתיקון, שזה היה מקרה, והשתבש עם האוזי, חלק היו עם מכשירי קשר, פשוטים, רגילים, לא סודיים, וכמובן חלק מאופרים, כמו בחורות, והכוונה הייתה לעשות החפה יבשה, זאת אומרת שהם לא התרדבו, אז המפעילי סירות גומי נשאו אותם על הידיים, מרגע שהגיעו למי אפסיים, עד לחוף לקחו אותם בידיים ושם הם התפשטו, ירדנו בלגונה של הבית מלון. הבית מלון כנראה לא היה מוכלס. ידי דבר אומרים שהיא גם שיתפה פעולה, אבל אני לא בטוח, אני סתם זורק איזה השערות ולא. ושם הייתה התארגנות שלנו. שם עמדנו למוד יבשתי, לפעולה יבשתית. המכוניות, שלוש מכוניות אמריקאיות מרווחות, עמדו למעלה, על הכביש, לפעתי הכביש הראשי, בין צידון לביירות. התחלקנו שישה איש בכל אוטו, כאשר כמובן הנהגים היו גם אנשי המוסד. אני ישבתי על יד אהוד ברק מקדימה, והתחלנו לנוע בכביש, ואז אחד הנהג שלנו אומר לנו שנדע שיש תכונה באזור הבית. באזור הבית, במעלה הרחוב, הייתה ג'נדרמריה, במרחק של 200 מטר, ועברו שם עם הלנדרוברים שלהם. המשמעות הייתה, לפי הערכתי אני אומר, השער שלי, שאם מאוד היה מדווח את זה אחרת, אני אומר, עצור סוסים, אחורה פנה. עוד את זה לא דיווח אחורנית, אמר, יהיה בסדר, לא, אנחנו נסתדר. וננו והגענו לחסימה ראשונה, ששם עמד זחלם עם מקלע ופרוג'קטור, וויסט את התנועה. ואנחנו עברנו, עשינו ככה שלום עם היד, החזיר לנו שלום, התנועה הרגילה שאתה רוצה לבוא מחסומים, ונענו ברחובות ביירות. זה כמו, לתת תחושה, זה כמו לנחות ברידיק בתל אביב, ולהגיע לקצה הקיצוני של רמת אביב. זה פחות או יותר תחומים, שאתה עובר בכל מיני רחובות, עושה בביירות, פעילות, ביירות כמובן תוססת, שזה חוויה של עצמם. הגענו לפעתי שני הבתים הרחוב למעשה, לא חנינו מתחת לבתים, חנינו ברחוב על יד, על יד תחנת דלק. יצאנו כולם במקביל למכוניות והסתדרנו בזוגות. כאמור, הזוג שלי זה היה אמירם לוין, והלכנו ברחוב בין האנשים, לפעמים אתה מתחכך כתף אל כתף, והלכנו בדירוג כמובן. ופה מה שאני רוצה לציין, שהיה לנו מודיעין מעולה. לי לא היה בשום מבצע, לא לפני ולא אחרי, לא היה לי מודיעין כמו שהיה למבצע הזה. בגלל הנוכחות של יעל, שהייתה בשטח, ומסתבר שהייתה שם עוד שותפת סוד אחת, שהייתה דיילת, שגרה על קרוב. האינפורמציה הייתה סוגה בפס, זה לא להאמין, אני הייתי בהלם. אף פעם לא היה לי מודיעין כזה. וידענו שיש להם שומרי ראש, וידענו על הקונסייר בכניסה, וידענו גם על השכנים. וככה הגענו לפתי המבואה, זה בית שנמצא על עמודים, זאת אומרת שאתה יכול להסתתר מתחת לעמודים, הכוח כמובן עלה למעלה, חשבו אותו בן אדם הזה, כל אחד הלך לקומה שלו, לא עלו במעלית, קיבלו הוראה לא להשתמש בכלל במעלית, תעצר,
אז כל השמונה קומות רצו ברגל, והסתדרו לי בתוך הבתים, ואני ואמירה, ואיתן אמירה ואני, התפקיד שלנו היה לשמור את השטח סטרילי, לא לתת לאף אחד להיכנס למבנה, ולא לעבור שם בכביש. איך שאנחנו מסתדרים שנינו מתחת לעמודים, כל אחד מסתתר מאחורי העמוד, אנחנו רואים תכונה במכוניות ממול. אלו היו שומרי הראש, שידענו שיש נוכחות של שומרי הראש, וכל אחד מראשי הפתח היה שומר ראש, שבלילה הוא ישן באוטו. וראינו תנודה, ואז סגרנו, יצאנו מהעמודים, סגרנו לכביש, וניססנו את המכוניות עם משתיקי קול. ברור שמשתיק קול אחרי כמה כדורים, הופך לרעש. ובוודאות הרגנו שני שומרי ראש בתוך המכוניות, אחד פתח את הדלת הנגדית, אני בטוח שפגענו בו, אבל הוא התגלגל החוצה, מאחרי זה היה קיר חומה כזאת, התגלגל מעבר חומה ונעלם. זאת הייתה תמונת המצב, בהתחלה. כמובן, הכוחות התמקמו מול החדרים, נכנסו פנימה, כל אחד הכיר את... רגע, אבל כשיריתם באותו אחד שנפצע, אז פגעתם בחשמל שלו והתחיל לצפור. עוד פעם לבנתי. פגעתם בחשמל של המכונית, כן, הם צפרו. ואז המכונית התחילה לצפור, והיה רע. ברגע שפתחנו באש, הייתה כבר המולה ברחוב. המכוניות צפרו, אורות נדליקו, הזרקות עבדו. בסדר, חלק מעניין, מגוון, לא קרה שום דבר. אבל במקביל כבר פרצו לחדרים, ומצאו את שלושת המיועדים, וחיסלו אותם, גם הייתה אישה של אחת שעברה בקו ירי, הכוונה הייתה לא להרוג אותה, היו הוראות לא לפגוע באזרחים, השתדלנו, היו שם טעויות, אני לא רוצה לפרט, יש דברים שפרסמו, יש דברים שפרסמו, אני ידעתי על חלק מהדברים רק לפני חודשיים ממוקי, זאת אומרת, אני הייתי במבצע ולא הייתי מודע על מידת הנזקים, כל הנזקים שהיו שם. איך מדרו את זה בסיירת? אף אחד לא הציל את זה החוצה ופתאום סיפרו לי את הסיפור הזה. טוב, זה לא משמעותי, אז אני לא רוצה לרדת לפירור, זה בעיה שלהם. ואז הגיע לנדרובר, היו יריות, חלונות מהירי של הסיירת למעלה, חלונות התנפסו, זרקו מטענים. מיותר לציין שאת הדלתות פרצו בעזרת מטענים, וזה צריך להיות בו זמני. תגיד לי, אבל שבאתי... רגע, אבל יש קודם כל האיש שלכם שנפצע. רגע, אני... נגיע אליו. רגע. הוא נפגע מרסיס, הוא לא מתאבור. חכה שנייה. אני התחקרתי את כל הנושא הזה באופן יסודי, ואני קיבלתי עדות שהסיפור היה יותר מורכב. אותו אחד יצא מהמכונית וניגש אליכם. עכשיו, אני אתה מדבר על השומרי ראש? על השומרי ראש, כן. אוקיי. הוא קודם כל ניגש אליכם, ואז הוא שאל מי אתם, ואתם הרי הייתם כמו תיירים צרפתיים, יכלו לענות לו שאנחנו תיירים, אבל החליטו לראות בו במשתיק קול, ופספסו את המשתיק קול, אמירם לוין זה שפספס, ואז ירו באוזי, וגם אז לא... פגעו והוא קפץ מעבר לגדר. זה עדות ששמעתי כבר לפני 30 שנה או משהו. הכל יכול להיות. תשמע, אתה מכיר מבצעים, לכל אחד יש את הסיפור שלו, ואם אתה אומר לי שאמירם לוין פיקשש, אני לא פיקששתי. זה כל אחד עם היכולות האישיות שלו. לא, מה ש... אבל מה זה לא נגמר בזה. אתה לא פיקששת כי אתה אחרי זה הלכת לפני הסוף מעבר לגדר והרגת אותו. עזוב, אני בלי סיפורי גבורה, צריך לי קצת לשמור על צניעות. כן. ואז התחיל להגיע לנדרובר עם שלושה חיילים עליו, עם מכך, שמע רעשים, ואני אומר לאמירה ככה בשקט, רק שלא ייכנס לשטח הסטרילי שלנו, כי נחסל אותו, הוא לא בעסק. וכמובן הם באו לראות מעניינים וחיסלנו שנינו, חיסלנו את השלישייה, וזה היה במורד הכביש, אז הרכב היה בלי שליטה, הג'יפ היה בלי שליטה, ואז הוא התחיל לדפוק את כל המכוניות במורד. הוא טוען שבשלב הזה הוא הצטרף אלינו כבר, ואז הגיע עוד לנדרובר, עוד שלישייה. לא מספיק עם השלישייה הראשונה, הגיעה השלישייה השנייה. ועליה כבר כולנו ירינו, זה היה מטווח, זה כבר לא היה חוכמה, זה היה מטווח, ומה שקרה, שכביכול לי ולאמירה היה תפקיד שולי, ופתאום אנחנו במרכז העניינים, הורגים שוטרים. אחר כך הגיע לקראת הסוף, הגיע עוד אחד.
והכוח ירד, ירד כבר, ביצע את מה שהוא ביצע, ניסו לאסוף מסמכים, ורצנו למכוניות. הלכנו איתם, אנחנו הלכנו בצורה מובטחת, ופה יש סיפור שאני יודע אותו, אבל אני לא מאשרים לי אותו חוץ מכמה לוחמים בסיירת מטכ"ל, שהיה ציוות של הכוחות, ואהוד התעסק רק במבצע עצמו, לא ביחידה, הוא מינה את יוני בתור ממלא מקום שלו. כרגיל, פעילות של הסיירת מאופיינת בזה שעושים הרבה אימונים של מודל, חלק מהאימונים לא באים לידי ביטוי, זאת אומרת שבסוף לא מאשרים אותם. דרך אגב, התמונה יוצאת מטושטשת עכשיו. יוני היה ביחידה, ופתאום העסק הזה קרם עור וגידים, והתחילו תדריכים, והתחילה מעורבות של הסגל הבכיר של צה"ל, והרגישו שזה מתממש הסיפור הזה. ואז יוני בא לאהוד ברק ואמר לו שהוא רוצה להשתתף במבצע. יוני לא היה איתנו בשום תרגיל מודל, לא שום תדריך, בשום דבר לא. ועוד כידו בקודש, חברות ומעל הכל, הכניסו אותו לכוח והוציאו אותו סמל אחר. והוא היה בפעילות. היה שם עוד אחד שהוא לא היה לוחם, אבל זה החילוט של סיירת מטכ"ל, אני לא רוצה להיכנס לזה. רגע, אבל אותו אחד שלא היה לוחם, הוא זה שהרג את הדיילת. יפה, אני רואה שאתה בתמונה. אני לא רציתי לספר את זה. אמרתי לך שעשיתי תחקיר. אז זה נכון, נכון. הסיפור הוא כזה, הוא היה מפתח על דלת. התמונה היה מטושטשת לגמרי עכשיו. אבל לא, אבל רואים אותך, עיקר ששומעים. אתה רואה תיתור לזה, בסדר. הוא היה... רגע, אתה לא עשית את התחקיר. למי הוא היה שייך, הבחור הזה? סיירת מטכ"ל, הוא היה בהתחלה קצין מודיעין של הסיירת, חלק מסיירת, עבד במודיעין, ושהוא היה צריך לפרוש, הוא לא רצה לעזוב את הסיירת, מינו אותו לקצין מנהלה. זאת אומרת, הוא היה בעניינים, למרות שיש שם מידור גדול, הוא היה בעניינים, והוא ביקש מאוד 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 להיות במבצע הזה. ואותו מינו לשמור על דלת מול אלה שנכנסים. והוא שמע רעשים בדירה ממול. והוא פתח באש למרות שאמרו לנו בפירוש לא לפתוח באש על אזרחים. וריסס את הדלת, וזה כמו שאתה אמרת, שהוא פגע בדלת שהיא הייתה שותפה בעניינים אלו והרג אותה. זהו, אנחנו רוצים בריצה למכוניות, אני יושב אליהן עוד, ואני פתאום רואה שאחד חסר. וזה יוני, ופתאום בא בריצה והצטוות איתנו. זאת אומרת שמעבר לזה שאנחנו נגועים בשייטת וב-707 גם יחידות אחרות נגועות, שמכנסים אנשים שלא מתאמנים ובגלל קוביד בשייף. רגע, אבל למה הוא לא היה? הוא לא הכיר את התרגולת או משהו כזה? אהוד מינה אותו מפקד היחידה שהוא איננו. אהוד היה כולו משועבד למבצע עצמו, תרגילי מודל את התרגול. לא, זה אני מבין, אבל מה קרה בשטח? מה קרה בשטח שהוא פתאום לא היה? איפה הוא היה באותו זמן? הוא ירד יותר באיטיות במדרגות, הוא רצה לוודא, אני לא יודע בדיוק מה, אני לא עשיתי תחקיר מעמיק, אתה יודע שזה גם לא עניין אותי. והתחלנו בתנועה ברחובות ביירות. מה שמאפיין חלק מרחובות ביירות, שלפעמים הביוב זורם לחור, ואז המכוניות מחליקות מעין סוג של חרקה, וגם פיזרנו מסמרים אחרינו במידה ויש מרדף, כל שלושת המכוניות, נסענו כמו אחרי שוט בנק במהירות ברחובות ביירות, אני כבר הייתי בקשר עם הסטיל ועם הסירות גומי, בסירות גומי אמרתי שהתקרבו כבר לחוף ושהפעולה הפכה להיות פעולה רועשת ואנחנו רוצים לעזוב את האזור משהו יותר מהר. מי שהיה מפקד הסירות גומי אצלי זה היה דני אבינון, מי שהיה 13, הכרנו אותה. אבל תשמע, לפי מנו, הוא ניסה להתקשר לאהוד ברק והוא לא הצליח, והייתה טענה שאהוד ברק סגר את מכשיר הקשר. אז אני לא יכול, אני לא יושב על המכשיר הקשר של אהוד ברק, אבל גם הלילה היו עלילות כאלה, כבר במבצעים. שנוח מחפשים כל מיני סיפורים, סגר את המכשיר הקשר, אוקיי. מה רצו שהוא לא יבצע? אני לא יודע. לא, כי הטענה הייתה
שהיו בעיות אצל ליפקין וחשבו שאולי לשלוח את סיירת מטכ"ל עזור לליפקין. אני לא יודע, זה עבר מעליי. דרך אגב, אנחנו בכוח לא ידענו את מה קורה אצל אמנון ליפקין. כלום לא ידענו, זה נודע לנו רק כשעלינו לסטיל. זה היה סיפור, הייתה אווירה מאוד קשה. וירדנו לכביש הראשי באר אוצידיון, ולפנינו נוסע זחלם עם פרוז'קטור ומאיר את חוף הים. התמקמנו אחריו שלושת המכוניות, עשינו אחריו, כאילו הוא מוביל ופותח את הדרך, לא עקפנו אותו, ושהגענו לנקודת ירידה, השאירו את המכוניות עם דלתות פתוחות, מנועים דלוקים, ורצנו מהר לסירות גומי, הפעם כמובן זה לא היה צריך להיות על יבש, והגענו לסטיל, תפחנו לעצמנו לשכם, פעולה עברה חלק יחסית, מעניינת מאוד, ואני חוזר חזרה, המודיעין שהיה לנו, היה לנו מודיעין מעולה. זהו, על הסטיל, הגענו לבח, תחקיר, התפזרנו, ולא נודע כי בא אל קרבו. זה הפעולה שלי באביב נעורים, במקביל היו להיות שני לוחמים שהיו מאמני ליפקין, שלא נעים היה סיפור שם, שהצליחו לצאת בשן ועין, וכמובן רק התחילו תחקירים וכל הסיפור הזה, ואני חזרתי ליחידה. מה שהייתה לי תחושה, למה ביני התעקש שאני אהיה במבצע הזה, בתור מפקד יחידה? אני חושב שהוא רצה לבנות את התדמית, שאני מוכיח מחדש את היכולת, אני חושב, זה לא מבוסס על מה שאני אומר, אני כמובן שמחתי שבחרו אותי, למדתי הרבה מאוד מהמבצע הזה, ונהניתי מהמבצע הזה. זהו, זה היה במסגרת 707. במקביל, היחידה ביצעה הרבה מעברי ירדן. אהבו להשתמש ביחידה הזו, הנועל היה קצר יחסית, ומה שחשוב פשוט יחסית, סך הכל הם צריכים להעביר את הלוחמים בזרמים מהחבר'ה לצד השני, ולהעביר את הלוחמים, הם היו שותפים גם בתעלת האור, בפיצוץ תעלת האור, חלק מהחבר'ה, והרבה פעילות, הייתה הרבה פעילות לנו, הרבה פעילות לשייטת 13, וככה נכנסנו פחות או יותר למלחמת יום כיפור. אתה רוצה לעשות הפסקה? כן, נעשה הפסקה, ואז אני גם אבוא אליך ואראה מה קורה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.